אלירה זאדה, בן 18 מלבון שבצפון. אני ים בן 18 מאלת. אני מתארגן ביום יום די רגיל, לא מרבה בכופתרות. כשאני עולה לבמה או להופיע או סתם לעשות כל פעילות אחרת, אני ממש חשוב לי שהבגדים שלי יהיו הכי נוחים שיש. הצבע שאני הכי אוהב זה אדום, או כחול. אני הולך בעיקר על גוונים קיים. אנחנו עכשיו הולכים להתארגן לקראת השלב הבא באקס-פקטור. יש לכם זמן של 5 דקות למקומות. איקון, צאו להתארגן. אני אנצח בדו-קרב הזה, אביא פה כישורים, לא מהעולם הזה, יהיה מגניב. אני מאלה שלוקח להם קצת יותר מ-5 דקות להתארגן, אבל אני מקווה שאני אפתיע. אבל תשמע, אחי, הכל פה יפה, רצית משהו? צריך כזה משהו טוב, משהו שיפגיז. יש בה מידות שלי? מידה שלי, מידה שלי. בום. מידה שלי. זה נראה לי קטלני. סיימתי. שלנו. הפסד הוא רק הפסד. כולם יודעים שלירז יודע להפציץ ולהפתיע. אני שמח מאוד שניצחתי, ליטל עשתה פסיקה טובה בהכרעה, אבל חשוב מה עברי יגיד, ובזה ים נראה לי חזק מאוד.